היום משפחתי ואני יצאנו למטע רימונים למרגלות כרמי יוסף על מנת לטעום מאחת משבעת המינים שבהם התפרחה ארץ ישראל, ומכאן לשאת ברכה לקראת החג המתקרב ובא עלינו לטובה. כידוע, בתרבות היהודית הרימון מסמל חוכמה וברכה ושפע ויופי. בסעודת ליל ראש השנה נהוג לאכול רימון ולאחל שמצוותינו ירבו כרימון. ואני מוסיף שגם היחסים בין ארצות הברית וישראל ירבו כרימון בשנה הבאה. אז בשם העם האמריקאי והנשיא אובמה ומזכיר המדינה קרי ומשפחתי, אני מאחל לכל אזרחי ישראל שנה טובה ומתוקה, המון בריאות, אושר ואושר, הצלחה ושלום. שנה טובה. שנה טובה ומתוקה. שיפה ושונה.